זה רמי, והוא בחור כללי. הוא למד בתיכון כללי, שירת בצהל בתפקיד די כללי. וכשהגיע הזמן לבחור מסלול קריירה, גם אז רמי בחר במסלול הכללי. ומאז רמי חי לו עם המשפחה הכללית שלו. בסך הכל הוא מרגיש אחלה. רוצים גם אתם להיות כלליים? או שאולי אתם מחפשים מקצוע אמיתי לחיים, כזה עם משמעות, עם עתיד. באקדמית גורדון, עם שיטות לימוד מתקדמות, מרחבי למידה טכנולוגיים וחדשניים, המספקים חוויית לימודים ייחודית. אנחנו אלופים בהכשרת מורים. אז עם 65 שנות ניסיון ומעל ל-90% השמה בשוק, אתם כבר יודעים מה לבחור. האקדמית גורדון, המכללה המובילה ללימודי חינוך והוראה.